טוב, אנחנו בכניסה ליורו דיסני. אבא מימון רואה עכשיו איזה... אבא, מה ההתרשמות? היפה. מה זה? ואנחנו רק בכניסה, אבא, אתה יודע, עוד לא ראית כלום. זאת הכניסה לדיסני. אנחנו לאט לאט... הנה מרי פופינס, אבא. הנה, היא מצטלמת שם. מה זה? מרי פופינס. אבא, אתה יכול לעלות למעלה, להרגיש חתן. אבא, תסתכל, הארמון של דיסני שם, של המלכה, תסתכל ממול.